אתה יודע, פעם מישהו אמר לי, תשמע, הבן שלי מדתלש. שאלתי אותו, למה? הוא אומר, יש לו שאלות. אמרתי לו, לך יש שאלות? הוא אומר, לא. אמרתי, אז הבן שלך יותר טוב ממך. זאת הבעיה. זאת אומרת, מה פתאום לקבל דברים באמונה עיוורת? בשביל זה המהר"ל בא, מסביר לנו. אם לא, אז המהר"ל לא היה כותב. לא. לא, אני לא מקבל את זה. אני לא מקבל את זה בכלל. אני אסביר לך למה. לפי דבריך, יש שאלות שאתה לא תשאל ושהאפיקורסים ישאלו. נכון? אז זה חמור מאוד. זה אומר שהאפיקורסים צודקים. למה שלא תשאל את השאלות של האפיקורסים? אותם השאלות שהם שואלים, תשאל גם אתה. השאלות לא טובות? נכון? אני זוכר פעם הגיע למכון מאיר בחור, אמרו לו, אתה חייב לדבר עם הרב שרקי. בסדר, דיבר. ואז הוא אמר לי, נכון שבגלל שאתה דתי, יש שאלות שאתה לא תשאל? אמרתי לו, לא. כל השאלות שאתה שואל, גם אני שואל, אני בן אדם לא פחות ממך. אבל זה לא יכול להיות. ברור שיש שאלות שלא תשאל. ואני עמדתי על שלי. אין שאלה שאני לא שואל. והדבר הזה, למה אותו בחור היה זקוק לזה כל כך, להשתכנע שיש שאלות שאני לא שואל? כי הוא צריך להפוך אותי למוגבל, ואז לא רלוונטי. אותי למוגבל, ומתוך כך לא רלוונטי. אבל אם אני שואל את אותן שאלות שאתה שואל, ואני נותן תשובות אחרות, אז אני כבר מאיים עליך. מובן? אבל אתה בחור טוב, החלטת להיות בחור טוב, אז למה אתה נכנס בכלל לשיעור? אתה הרי לא צריך את זה. לפי דבריך, די לך באמונתך התמימה. בסדר? אבל זה כלל גדול, אמר לנו רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, שחלילה לנו מאל שנאמין בנמנע, בדברים בלתי אפשריים, או במה שהשכל דוחהו ורואהו כנמנע. לכן, כל העניין של ספר הכוזרי וכל לימודי האמונה בכלל, המהר"ל, זה התייחסות לשאלות. ולשאול שאלות, לא רק שזה לא דבר אסור, זה דבר מחויב. אם אדם לא שואל שאלות, אז זה אמונתו חשודה. אולי אני אסביר את זה ככה. יש מושג של אמונה תמימה. שמעת על המושג של אמונה תמימה? כן או לא? שמעת. המושג של אמונה תמימה, יש לו פרשנויות שונות. יש מי שאומר אמונה תמימה זה אדם שלא שואל שאלות. אומר רבי יהודה הלוי זה לא יכול להיות. למה? כי אדם שלא שואל שאלות, אז הוא לא... מה? יש בזה משהו. כן. כן. לא, אדם שלא שואל שאלות, זה אומר שאין לו כלים להתמודד עם הדעה הנגדית. כי ביום שתבוא אליו השאלה, הוא לא ידע איך לענות. זאת אומרת שאמונתו בנויה על בורות. אז מה זה טוב? אמונה בנויה על בורות, זה לא אמונה. יש אמונה תמימה מסוג אחר, אומר רבי יהודה הלוי, זה אדם שאומנם לא שואל שאלות, אבל לא בגלל שהוא לא חכם, אלא בגלל שאמונתו כל כך מבוררת, שכאשר הוא ישמע את הדעה הנגדית, הוא מיד יעמוד על מקום הטעות שבה. כלומר, הבנת מה שאני אומר? טוב. יש אדם, למשל, מקשים לפניו, יש שני סוגי אנשים של אמונה תמימה. אחד מקשים לו קושיה, הוא אומר, אף פעם לא חשבתי על הקושיה הזאת, לא יודע מה לענות לך. אז זה נקרא מאמין מתוך בורות. עד כאן ברור? השני, אמנם הוא לא חשב על השאלה, אבל ברגע שהשאלה מגיעה, העולם שלו כל כך מבורר, שהוא מיד מבין מה הטעות של השואל. הבנת?